מסע קודש מפי רבנו הגדול פוסק הדור מרן הגאון רבי עובדיה יוסף שליט"א. השיעורים שלנו אנחנו מזכירים כמה דברים שיש אנשים שחושבים שזה אולי חסידות, אולי זה לא מצד הדין, מצד חסידות, ועוברים על זה, לא עושים את זה. למשל, אני מזהיר השכם והערב על פאה נוכרית, שנשים לא ילכו יסעו רשות רבי עם פאה נוכרית. ואני לא מביא את זה מכיסי, מלבי. הכל כתוב בפוסקים. היה גאון עצום לפני 200 שנה. הגאון פנחס לוי איש הורוביץ. יש לו ספר הפלאה. ספר גאון עצום היה. היה עבדים בפרנקפורט. לקח שני הדיינים שעמו, והוציאו ספר תורה, והחרימו בחרם גמור כל אישה שתתל פאה נוכרית רשות הרבים. חרם של גאון עצום כזה. איך לא יראים בקדוש ברוך הוא? מדוע נהלתם לדבר בעבדי במשה? זה גאון עצום היה. כשחבר את הספר שלו הפלאה, הגאון דע ביהודה ראה אותו, אמר, אני מקנא בגאון כזה שיחבר ככה ספר. ספר כל כך יפה. גאון עולם היה דע ביהודה. וכשראה את הספר שלו אמר, אני מקנא ממנו שלא זכיתי לחבר חבור כזה. מה היה גאון עולם? והוא יחד עם בדין שלו עמדו והחרימו בספר תורה שמי שאישה תעיז ללכת הפאה נוכרית רשות הרבים תהיה בחרם. איך לא יראים? איך לא פוחדים? הולכים יושים פאה נוכרית ושומעים, אם זה מהודו אז זה אסור, אבל אם זה מג'הנם זה מותר, אם זה מפה מה החלוקים האלה? זה אסור משום צניעות, לא בשביל שתלעבוד לזרה דווקא. הרוב של הפאות נוכריות האלה גוזים את השערות של המתים. אישה מתה, חבל להם קבור אותה עם השערות שלה, גוזים את השערות שלה, מוכרים אותה בכסף. המשפחה שלה עניים, למה? ירוויחו כסף. גוזים את השערות שלה ומוכרים אותה עם פאה נוכרית. זה הפאה נוכרית. לדעת מרן, פאה נוכרית, שערות שהיו יחד עם המת, הם אסורים בהנאה. אסור ליהנות מהם. והיא לובשת אותם. שערות של פאה נוכרית. זה מותר? לא עבודה זרה. אבל זה דבר שהוא אסור בהנאה. זה שערות של מתים. והיא לובשת את הראשה. והתאפה בהם. למה לא יחושו לדברי הגאונים האלה? שאמרו שאסור. חפשנו בדברי הגאונים. מה יש לנו? הגאון וינק אסר. החתם סופר אסר. הגאון יעבץ אסר. ורבנים הספרדים, כולם עושים פה אחד. רבי אברהם פלאצ'י כתב בספרו, לאסור בהחלט. אמר, תצא בלי כתובה. הגאון רבי מרשל פנדרי, פסק, תצא בלי כתובה. רבי יצחק אבו אלעפיה, אותו דבר. כמה גאוני עולם, ספרדים, כתבו בפירוש, שאישה כזאת, רשמה פרוצה, וצריך לגרש אותה בלי כתובה. למה לא יחושו לדברי הגאונים האלה? אני לא אומר שום דבר בדעתי, אני אומר דברי הספרים. למה לא יחושו לדברי הספרים האלה? עכשיו מתקרבים אנחנו לכפור. והקדוש ברוך הוא יאמר להם, איפה? אתם שמעתם שזה אסור. לא קודם לא ידעתם. אבל שמעתם שזה אסור. שכחנו כמה גאוני עולם. מדוע לא עשיתם כדבריהם? מדוע לא יראתם לעבור על דבריהם? מה אמרו? מה יענו? אין לנו פה להשיב ולא מסע להרים ראש. רק בשביל להתייפות. בשביל זה. אני, יש איזה אינטרס בדבר הזה? מה, אני מוכר כובעים? אני מוכר מפחות לנשים? מפחות ראש? אני לא מוכר. אני לא סרסו ולא מתווך ולא שום דבר. אין לי שום אינטרס. אני אומר מה שאמרו רבותינו הפוסקים. מה יש בדבר הזה? כל אחד ואחד חייב להגיד לאשתו, לבניו, לבנותיו, שירחיק מהם את העבירה הזאת. זו עבירה חמורה. יש אנשים שצודקים. נכון, יש אנשים שצודקים. אבל לא כולם צודקים. יש כותבים בספרים שלהם שזה אסור. אבל לא יודעים מה שכתוב בספרים. כל אחד הולך מעיין בספרים. בשבט הלוי, הגאון ווזנר, אחד מגדולי הדור. הוא כותב בספרו שזה אסור. אבל מי קורא בספרו? רק תלמידי חכמים קוראים בספרו. אלה שיש להם נשים שהולכים עם פאה נוכרית, יכולים לדעו בספרו? לא לומדים בספר שלו. זה ספרו מיוחד לתלמידי חכמים. למה לא יחושו לדבריו?
למה לא יחשו לדבריהם? למה יעברו על הדברים האלה? מה שאמרנו, לכל הפחות, 10 ימי תשובה, יתחילו כבר לחזור בתשובה, יתקנו את המעוות. כל אישה שרוצה שהבנים שלה יהיו צדיקים, תתנהג בצניעות, ככה אומר הזוהר הקדוש. תתנהג בצניעות. קמחית, הייתה אישה שזכתה לראות 7 בניה כהנים גדולים. ומה זכית? אומרים לה, מימיי לא ראו קורות ביתי שערות ראשי. אפילו שערות ראשן, לא ראו קורות ביתה. כשאתה מסתרקת, שמה סדין על ראשה ומסתרקת. כשהקורות, זה קורות מה הם? בעלי חיים מה הם? ושלא יראה אף אחד את שערות ראשה. ככה תנהגה בצניעות. זכתה ל7 בנים, כולם כהנים גדולים. כולם שם בשוב, כהנה גדולה. למה לא אדם לא יאמין בדברי רבותינו? שיהיו לו בנים צדיקים. יש כמה טורחים עם בניהם, עם בנים שלהם. טורחים איתם, שיהיו תלמידי חכמים, יוצאים איזה דבר, לא יוצאים שום דבר. כלام פאדי. כמה מדברים איתם? שום דבר לא עוזר. בורחים מהישיבה, בורחים מזה. ויוצאים אחר כך, שורש, פורה, ראש ולענה. זה מה שיש. מררים את החיים שלהם. ולא אומרים שהם אשמים. הם אשמים. אם היו מתנהגים בצניעות בבית שלהם, גם הבנים היו הולכים בדרכיהם. היו נעשים צדיקים, נעשים ישרים, הולכים בדרכי התורה. אלה שלבשות פאה נוכרית, משנים את החמש שזה מותר. לא רוצים להאמין שזה אסור. אומרים להם שזה אסור. כך פסוק הגאונים, עשו חרם, עשו ככה. גאוני עולם, הגאון מווילנה, הגאון יעבץ, הגאון חתם סופר, מהר"ש חיות, עוד כמה גדולים, כולם כתבו שזה אסור. והם אומרים, לא, למה שותק אדמו פלוני? רואה את ביתו הולכת גם ככה ולשהו שותק. למה שותק רב פלוני? אשתו הולכת גם ככה. זה, משלים את עצמם. בשביל שמשלים את עצמם זה, אין להם מסתרי מצפון. אם עושים את זה לכתחילה, חושבים שזה מותר. ומי שלא עושה ככה אדרבה, אז בזים לו. כן? עוונם כפול כפל כפליים. איפה יראת שמיים? איפה האדם צריך להיות, שיחוש לדברי גאוני עולם, שכתבו את זה בספרים שלהם. וכי אני בדיתי דברים מדבי, כל זה הבאתי אותם בפוסקים. כולם, אחד אחר השני, כולם כתבו שזה אסור. לא בדיתי דברים מדבי. וכולם אומרים שאסור. למה נעבור על דבריהם? בשביל מה? למה נעבור? בשביל שיופי מעט? וכי חסר יופי בכובעים יפים? חסר מטפחות רשפות? משי רקמה? מה יש? תלבוש את זה וגמר. גם כזה צניעות. זה הדרך של התורה. צריך אדם להתרחק מדברים של פרסוס. לעשות סייג לתורה. לא לעשות שלנו, שאנשים יסתכלו בשערו שלה. בשביל מה עושים את זה? ואני מזהיר פעם, השכם וערב, ועדיין כל אלה שרוצים עושים. מורות בבית ספר, עדיין ממשיכות. ובנות לומדות מהם. המורה שלי לובשת פאה נוכרית. כשבא להתחתן עם איזה יהודי, אומרת, מה, אני לא הולכת, רק פאה נוכרית. לא רוצה. כשבאים לדבר על התנאים שביניהם, מתחילה לומר, אני לא רוצה רק פאה נוכרית. ויש בחורי ישיבות, תצטנה אוזני ושמוע, בחורי ישיבות, מתנים תנאי עם האישה, רוצה דווקא פאה נוכרית. עיניים נעים ולא יראו, טחו עיניים לראות, פוסקים לא רואים, אווירים, לא רואים פוסקים. למדים בבא קבע, למדים בבא בצעה, בבא בתרה. ואת הדברים האלה לא יודעים, לא רוצים לדעת. אפילו יגידו להם לא יאמינו. ונותנים שהם תנאי, לבחורה, אפילו הבחורה טובה, רוצה ללבוש מטפחת או כובע, אבל לא, תבשי פאה נוכרית. אוי לא אהבו הבחור הזה, זה אינו יראת שמיים, הוא רשע, חוטא או מה חוטא, ואין שעושה דבר כזה. כף חיים בואו לשאול אותי, מה לעשות עם בחור כזה? אמרתי, אסור לקחת אותו, זה רשע, אסור לקחת אותו. זה לא יראת שמיים, לא שווה כלום בתורה שלו, זה כמו דייג האדומי. שכל מעשיו יהיו מושחתים. איפה יראת שמיים? ואנו עכשיו, עשה תמיד תשובה, כולם צריכים לחזור בתשובה. ומי צריך לחזור בתשובה? רק על הדברים הרעים, שהם גלוי עריות, שפכו דמים? על מה לחזור בתשובה?